פרשה בארבע, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי. שלום לכם. כשהיימן בראון היה רק בן 27, הוא קיבל לידיו תפקיד אחראי וחשוב להיות אחד ממנהלי העבודה של הקמת מרכז הסחר העולמי ומגדלי התאומים שבמנהטן. מדי יום במהלך 11 שנים מאושרות על הכבוד שנפל בחלקו, בראון בילה את זמנו באתר הבנייה המפורסם והשאפתני, ובסיומם עמד על תילו כלוב מתכת ובטון שנחשב באותם ימים למבנה ייחודי והחזק מסוגו בעולם. אחרי קריסת המגדלים במתקפת הטרור הנוראה ב-11 בספטמבר, בראון הגיע לישראל בעשור השביעי לחייו ועלה לירושלים כדי לחפש את הקדוש ברוך הוא. כשהוא נשאל מה גרם לו לשינוי, בראון סיפר. אם היית שואל אותי, הוא אמר, באותם ימים, כמה זמן יידרש כדי לפרק את הבניינים שאני מכיר יותר טוב מכולם? הייתי מעריך את הזמן הזה ב3 או 4 שנים. אין לך מושג כמה מקדמי הגנה בטיחותיים נלקחו בחשבון בזמן שבנינו אותם. אבל כשהחלה המתקפה הנוראה, ישבתי מול הטלוויזיה, וכשהבניינים התחילו לקרוס, הסתכלתי בשעון. תוך 11 שניות הם הפכו לאבק, ואז הגיעו התובנות. טוב, לא מיד, הוא אמר, זה לקח קצת זמן. ההלם, התסכול, האבל על המתקפה האכזרית ועל ההרוגים הרבים לא אפשרו לתובנות לצוף מיד, אבל אחרי כמה ימים הם בכל זאת הגיעו. לא הייתי יכול להתעלם מהם, הוא סיפר. מגדלי התאומים, הוא אמר, היו בעיניי ובעיני אמריקאים רבים סמל ליציבות ועוצמה, הייתה להם נוכחות, הייתה להם אמירה. כל מי שהביט בהם שמע אותם כאילו אומרים, אנחנו כאן כדי להישאר, אי אפשר להתעלם מאיתנו. ואז ב-11 שניות הם נעלמו. ומה עם החיים? שאל בראון, זה לא אותו דבר? לכן הגעתי לירושלים. כשמחפשים חומר ועולם הזה, הוא אמר, יש מזה המון במנהטן, אבל כשמחפשים רוחניות ונצח, זה רק בירושלים. חשבת על זה? מצד אחד, אנחנו נחשפים לאורך כל החיים שלנו למוות, לשכול, אבל מצד שני, אנחנו כל כך מנותקים מזה ובטוחים שלנו זה לא יקרה, כי אנחנו הרי כאן בשביל להישאר, כי הרי יש לנו נוכחות, יש לנו אמירה, אבל אז, כשהחיים מתחילים לברוח לך מהידיים, אתה פתאום מגלה שהם נגמרים הרבה יותר מהר ממה שחשבת, והמחשבות האלה הם אלו שגרמו לי לשאול את עצמי, מה אני עושה עם יתרת חיי? לכן הגעתי לישראל, כדי להשקיע את מה שנשאר לי בדברים שנשארים לתמיד. אז נכון חברים, לא כל אחד מאיתנו בונה את מגדלי התאומים, אבל בכל זאת, לכל אחד מאיתנו יש את מגדלי התאומים שלו, את מה שהוא בנה בעמל ובמאמצים, וגם את מה שהתמוטט וכשל. אתם מכירים אדם שאין בו חרטות, שאין בו צער על בחירות לא נכונות בחיים, על טעויות שעשינו מתוך ראיית ההווה בלבד, אם זה בזוגיות, אם זה בעבודה, או אפילו בבן אדם לחברו. אתם מכירים את המשפט, אם היו מחזירים אותי לאחור, הייתי עושה את זה אחרת או טוב יותר? אם אתם מכירים את המשפט הזה, מסתבר שגם לנו יש את מגדלי התאומים שלנו, רק בהבדל אחד. זה לא התאומים, זה החיים שלנו. השאלה היא האם ישנה דרך להינצל מהאכזבות האלה, ומסתבר שכן. הדרך הזאת מופיעה בפרשת השבוע. בפרשת קדושים שמלאה במצוות, מופיעה מצווה מאוד מוכרת שיכולה לעזור לנו לא להחמיץ את החיים. שנאמר, מפני שיבה תקום והדרת פני זקן, ויראת מאלוהיך אני השם. שאלתם את עצמכם, מה הקשר בין תחילת הפסוק לסופו? מפני שיבה תקום ויראת מאלוהיך, והדרת פני זקן, אני השם. מה, מי שלא ירא את השם לא מכבד זקנים? מפני שיבה תקום והדרת פני זקן, זה יפה מאוד, זה גם אנושי. מה הקשר בין המצווה הזאת ובין ויראת מאלוהיך אני השם? והתשובה לשאלה הזאת היא הדרך למנוע מעצמנו את החרטות והאכזבות על הבחירות הלא נכונות בחיינו, כפי שמבאר רבי חיים בן עטר בפירושו אורח חיים על התורה, וכך הוא כותב. גם רמז כדי שלא יבואו ימים רעים בעת שיבתנו, שהם
ייסורים הקשים לאדם מכל ייסורים. וירמוז והדרת פני זקן, פירוש זקנת עצמו. על דרך שאמרו חז"ל, אשרי ילדותנו שלא באישה את זקנותנו. חשבתם פעם, שואל רבי חיים בן עטר עליו השלום, מה גורם לנו לאכזבה מהבחירות שלנו בחיים? מה גורם לנו להתחרט? דבר אחד, אנחנו לא לוקחים בחשבון ההווה את העתיד לבוא. אנחנו מקבלים החלטות כאילו אין מחר, ואז כשמגיע המחר וההווה הופך לאתמול, אנחנו מבינים את הטעות, אבל אז כבר מאוחר מדי. אם אנחנו רוצים להצליח בחיים, קובע אור החיים הקדוש, אנחנו צריכים להציב לעצמנו את העתיד, אבל בהווה, ולקבל החלטות בהווה לאורו של העתיד. לכולנו יש שאיפות, מלמד האור החיים הקדוש, ולכולנו יש גם חלומות, אבל כדי להגשים אותם, אנחנו צריכים לקבל החלטות לא כמו כאלה שרוצים להגיע, אלא כמו כאלה שכאילו כבר הגיעו. לקבל החלטות כאילו אנחנו כבר היכן שאנחנו רוצים להגיע. אני שרוצה להיות עשיר, אבל מקבל החלטות עם שכל של עני, לא יהיה עשיר. גאוותן בהווה שרוצה להיות ענב בעתיד, צריך לקבל החלטות בימי גאוותנותו כאילו הוא כבר ענב. הוא צריך לשאול את עצמו, אם כבר הייתי ענב, איך הייתי מגיב כעת? אם כבר הייתי עשיר, איך הייתי נוהג כעת? אם כבר הייתי תלמיד חכם או אדם שלם שאני רוצה כל כך להיות, במה הייתי בוחר ואיך הייתי מחליט, ואת זה להחליט. וזהו שנאמר בפסוק, והיו עיניך רואות את מורך. לראות תמונות של רבנים וצדיקים מול העיניים זה גם יפה וגם חינוכי, אבל במילים האלה טמון סוד ההצלחה בחיים. במילים האלה הנביא מלמד שמי שרוצה להגיע למדרגה של אלו שבתמונה, הוא חייב לשאול את עצמו בכל החלטה שהוא נדרש להחליט בחיים, איך אלה שבתמונה היו מחליטים, וכך אולי יום אחד יתלו גם את התמונה שלו. בפסוק מפני שיבה תקום והדרת פני זקן, כך מלמד רבי חיים בן עטר עליו השלום, התורה מלמדת אותנו איך נוכל להגיע למצב שבו לא נתחרט על בזבוז החיים. אם אתה רוצה להגיע למצב שיכבדו אותך בימי שיבתך, תהדיר את פני הזקנה עוד כשאתה צעיר. תיקח אותה בחשבון, תקבל את ההחלטות שלך, לא על בסיס ההווה הצעיר, המפתה והחולף, אלא לאור השאלה, אם הייתי כעת בן 70, איך הייתי מחליט? לכן נאמר בסוף הפסוק הכל כך מוסרי ואנושי הזה, ויראת מאלוהיך אני השם. למה? כי כדי לקחת בחשבון את העתיד ואת הזקנה ולהתגבר על התחושה שאנחנו כאן כדי להישאר, בשביל להרגיל את עצמנו לחשיבה עתידנית שכזאת, אנחנו נדרשים למידת היראה, ליראת השם שתזכיר לנו את מה שמגדלי התאומים לימדו את היימן בראון, שאדם יסודו מעפר וסופו לעפר, והוא משול לחרס נשבר, לרוח נושבת ולחלום יעוף בדיוק כמו מגדלי התאומים, ורק בגלל זה כדאי לו להשקיע את חייו במה שנשאר לנצח, ולא במה שקורס ב-11 שניות או פחות. ועוד מילה לסיום. אחרי אחד הסמינרים של ערכים בחו"ל, הלכתי לבקר קרובי משפחה שירדו מהארץ כדי לחיות את ההווה ולהגשים את חלום החיים, והם הגשימו אותו לפחות בצד החומרי. כשישבתי אצלם, האישה התעניינה במשפחה שלי, באשתי, בילדים שלי, ואז כל הזוהר והנוצץ נעלמו ברגע אחד. אתה יודע, היא אמרה לי, כשהייתי יכולה ללדת, לא רציתי יותר משני ילדים, כי חששתי שזה יפגע לי באיכות החיים, אבל היום, כשאני יודעת שטעיתי, אני כבר לא יכולה ללדת. אלא שאז, התאומים חברים עוד לא קרסו, ולא היה לי מה לענות לה. אבל היום, שבת שלום. פרשה ב4, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי.